אם הייתה מקפצה שכל בוגר מדעי המחשב טרי שהיה עולה עליה, היה נכנס ישירות למשרות פיתוח תוכנה שדורשות ניסיון, בליבת המוצר של החברות המובילות במשק, הייתם רוצים לגלות מהי? שלום, אני נתנאל בן גיגי, מנהל גיוס בחברת אקספרי סופטוור, ואני מדבר מניסיון. במהלך השנתיים האחרונות עזרתי אישית למאות בוגרים מצטיינים להתקבל למשרות פיתוח התוכנה הנחשקות ביותר בחברות המובילות במשק. אם הגעתם לכאן, זה סימן שלא מזמן סיימתם את הלימודים, קיבלתם כמה הצעות עבודה ודחיתם אותם. יש לכם משרד חלומות בראש או חברה שאתם ממש רוצים לעבוד בה, ואתם לא מוכנים להתפשר עד שתגיעו לשם. אבל, אתם יודעים מה מצפה לכם. על התפקידים שאתם רוצים מתמודדים מאות מועמדים אחרים. מתוך ערימות קורות החיים, אנשי משאבי האנוש בוחרים בודדים בלבד. הם אפילו לא מספיקים לעבור על כולם. ועל התפקידים שאתם חולמים עליהם אין סיכוי שתיכנסו, כי דורשים ניסיון. מה שיקרה הוא שתוך מספר חודשים תתקבלו למשרת ג'וניור, בדרך כלל לא בליבת המוצר של החברה, ותאלצו לחכות 2 או 3 בתפקיד כדי להתמודד על משרת מפתח מנוסה בתחומים כמו Real Time Embedded. 95% מבוגרי מדעי המחשב, הנדסת תוכנה, עוברים את המסלול שתיארתי כרגע. אבל 15% מתוכם נמצאים במקום הלא נכון, ועוברים מסע מפרך שהם לא אמורים לעבור. במיוחד עבורם, פיתחנו את המסלול המואץ. מאות בוגרים כבר עברו את המסלול המואץ, והיום הם מנהלים ומפתחי תוכנה בחברות הנחשקות בשוק, והתפקידים המאתגרים ביותר. הם הכוכבים שמסומנים לקידום. הם אלה שבגיל 40 יהיו נכס שהחברה לא יכולה בלעדיו. הכנו מדריך מיוחד בשם המסלול המואץ בשוק ההייטק, שיגלה לכם איך עובד המסלול, מה היתרונות והחסרונות שלו, מה הוא מאפשר, והאם הוא מתאים לכם. כדי לקבל את המדריך בחינם וללא כל התחייבות, כל מה שאתם צריכים לעשות הוא להשאיר את שמכם ואת כתובת המייל בתיבה כאן משמאל. עם הלחיצה על כפתור ההרשמה, תעברו מיידית לסרטון הראשון במדריך. ניפגש בסרטון הראשון.